यह पूरे भारत के लिए सम्मान का विषय है और भारत के लिए फिलिस्तीन की मित्रता और सद्भावना का إن تشكيل آلية متعددة الأطراف فإننا نعول على دور الهند كقوة دولية ذات مكانة ووزن كبيرين. כשאני רואה את התמונות הרומנטיות האלה, אני רוצה לשיר את השיר הבוליוודי הידוע והנוגה, דיל טופג על היי. דיל טופג. איזה באסה, איזה באסה. אחרי שראינו את נתניהו ואת מודי ככה מאחורי עצים, רוקדים ומצקצקים, אבל לא, עכשיו ברצינות. כל מדינה, כל מדינה... לא בנינו אליך כרגע, ענבל מדברת. כל מדינה יש לה מארג של אינטרסים בזירה הבינלאומית, וזה שאלה אויבים שלנו זה לא בהכרח עומד בהתנגשות וסותר. צריך לזכור שאודו תמיד הייתה פרו-פלסטינית והייתה אנטי-ישראלית. יש פה התקדמות עצומה מבחינת ישראל ביחסים עם אודו. זה בעיניי באמת חסר משמעות. למרות שהייתי מעדיפה לא לראות את החיבוקים האלה ולשמוע את המילים, זה חסר משמעות. תגיד, זה לא כמו שאיזה גבר חוזר לאשתו ואומר, איתה, אז היה לי סטוץ עם המזכירה שלי, אבל איתך זה הדבר שחשוב? מה זה? כן, אבל זה לא הדימוי הנכון. זה יותר חבר אמת. לפעמים צריך גם לעזור ולהכיר אנשים חדשים לצד השני, ולהגיד את האמת גם לצד השני. האינטרס של ישראל זה שיהיה שלום עם הרשות הערבית. זה פצצה על רמאללה, האינטרס של ישראל. אני אומר, יש הבדל אחד. מבחן התוצאה, כמה הוא השקיע שם? 30 מיליון דולר בבית חולים? כמה לנו הוא קנה? חצי מיליארד? מיליארדים. מיליארדים בתעשייה האווירית? זה באמת נכון. העניין הוא שהודו מדגישה שעם כל החברות לישראל צריך לעשות פה שתי מיליון. תמשימו, אני מתבאסת ואתה עכשיו הולך לפזר לי את הבאסה ואני לא מקבלת את זה, אבל ניתן לך צ'אנס. אני ניתן, נסי להבין, בסדר. ההישג הגדול פה, אתם לא שמים לב אפילו, שפעם, עוד במיוחד הודו, ש-25 שנים ליסוד הקשרים בינינו, פעם כל ביקור כזה בישראל היה מיד מצמידים אותו לביקור אצל הפלסטינים. נתניהו הפריד את זה, ומודי קיבל את זה. שתי מדינות, שתי עמים. הוא פעם אחת בא למדינה אחת, אחר כך הוא בא למדינה שנייה. הייתה, בסדר גמור. שהוא בא לירושלים, הוא קפץ ישר לרמאללה, אנשים לא הם רוצים. שעכשיו הוא אומר, רבותיי, ישראל זה ישראל. זה לא שתי מדינות. איתן, תן לי לסיים משפט. אני שואל. לא קשור, אני עונה. מותר לשאול, זה רעיון, אתה יודע. שתי מדינות. אתה יודע, אתה מראיין אותי עכשיו. אז אני אענה לך. כשהוא בא לישראל, הוא לא דיבר בכלל על הפלסטינים. כשהיינו בהודו, הייתי איתו, המילה פלסטין בכלל לא הוזכרה. ראש הממשלה נתניהו הביא לפה מיליארדים. עכשיו תראו קטע, שאובמה ביקר בקהיר והיה בדת טהרן וביקר ברמאללה והכל, הוא אוהב ישראל. מודי, שהם כל כך השתגעו מהיחסים הטובים עם נתניהו, ביקר ברמאללה, כאילו להודים אין עוד אינטרסים, יואו, הכל ירד לתימן. אבל זה נתניהו הציג אותו כמו החבר החדש הכי טוב והכי נאמן. הוא חבר מעולה. נכון, וחבר מעולה. יחסית למה שהיה. חבר מעולה מחבר בין ישראל לפלסטין. אז מה, אתה חושב... זה מה שחבר מעולה. אתה חושב שהוא הופך להיות ציוני, דרור? אז לא אלו יחסים עם איראן. מי מהם? מודי? מודי? אתה חושב שנתניהו לא ציוני? לא, זה שאני לא יודע. לא, אני...